לכל הילדים. נעים מאוד קוראים לי ורדינון. אני שוטה וקופצני, גם מצחיק וגם קצת דמיוני. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי הוא ורדינון. משחקים באוכל בריא עם ורדינון. הנה, זה מוכן. איזה יום, שמח לי היום, איזה יום, ואני מאושר כל כך היום, איזה יום. שלום ורדיצנון. חבובי, קוראים לי ורדינון. מה? אולי קוראים לך לימון? אולי גרביון? או בלון? מה פתאום אקורדיון? ורדינון, כמה פעמים צריך להגיד לך? קוראים לי ורדינון. אני פשוט כל כך שמח, כי היום אנחנו הולכים לראות את הסרט קפטן בובי בחלל. נכון חבובי, ואני שמעתי שהסרט ממש ממש מצחיק. יש שם קטע שקפטן בובי מחניק על בננה ונופל על הרצפה. וזה ממש ממש מצחיק. היי, זה כמו שקרה לך ורדינון, נכנסת למטבח ופלופ, החלקת על בננה. בגלל שאתה אכלת בננה, ובמקום לזרוק את הקליפה להשפע, אתה זרקת אותה על הרצפה. נכון, איזה בומבה אני. טוב, אני חושב שהכל מוכן, אפשר ללכת לקולנוע. מה? קולנוע? מה פתאום קולנוע? אתה אמרת שאנחנו הולכים לראות סרט. נכון, קולנוע זה אולם גדול שבו מקרינים סרטים. אז בוא ניסע לקולנוע באופנוע. לא, לא, חבובי, אין צורך לנסוע באופנוע. הקולנוע ממש ממש קרוב אלינו, נלך ברגל. אתה זוכר שאמרנו שכשיש מקומות קרובים, אנחנו צריכים ללכת לשם ברגל? אז אנחנו הולכים ברגל. הליכה זה דבר שמאוד מאוד עוזר לבריאות. טוב, בסדר. איזה יום, שמח לי היום, איזה יום, אני אוהב את ורדינון. חבובי, מה יש לך בתוך התיק? אה, זה תיק חטיפים. בזמן שנצפה בסרט, נוכל לאכול הרבה דברים טעימים. הבאתי צ'יפס ובייגלה ווואפלות לא צריך את כל הדברים האלה. אמרתי לך, אני מעדיף שנאכל דברים בריאים, זה יותר טוב מחטיפים וממתקים. מה, אני לא אוכל כלום בסרט? תראה, אני הכנתי לנו שקית ירקות מאוד מאוד טעימה. יהיה לנו מה לאכול בסרט. אבל ממש בא לי צ'יפס. במקום צ'יפס אני חתכתי לנו גזר, וגם יש פה מלפפונים, וגם יש פה גמבה. ובמקום קטשופ אני הבאתי גבינה, שנוכל לטבול את הירקות בגבינה. אוי, רגע, אוי, אוי, רגע, ורדינון! אני לא זוכר איפה שמתי את הכרטיסים לסרט. איפה שמתי אותם? חבובי! אם לא תמצא את הכרטיסים, לא נוכל להיכנס לקולנוע. רגע, אולי שמתי את זה במטבח? לא, לא, או אולי בתוך המקרר? או אולי בתוך מכונת הכביסה? בתוך מכונת הכביסה? אני לא זוכר איפה שמתי את הכרטיסים לסרט. אוי אוי אוי, איפה שמתי אותם? חבובי, קודם כל תרגע. לך תחפש את הכרטיסים, אני בינתיים מארגן פה את כל הדברים. בסדר גמור, אני הולך לחפש את הכרטיסים. עוד מעט אני אחזור. אל תדאג חבובי, אני בטוח שתמצא את הכרטיסים. גם אתם ילדים, השתדלו מלהימנע מלאכול חטיפים ממתקים. במקום לאכול חטיפים מול הטלוויזיה או בקולנוע, תנסו לאכול פירות וירקות. זה הרבה יותר בריא והרבה יותר טרי. אני אשים את זה כאן, בתוך התיק שלנו, כדי שנלך לקולנוע. מה זה? יש כאן כרטיסים לסרט קפטן בובי בחלל. חבובי, הכרטיסים אצלי. אבל הנה כתוב פה, יום שני בשעה 5 ו... יום שני בשעה 5? אבל היום זה יום ראשון. איזה שיגעון! חבובי ממש ממש התאכזב שהוא יגלה שהסרט לא מוקרן היום, אתה מחר. יש לי רעיון. יש לי רעיון מצוין. אני אכין לו ארוחה מהסרטים.
אחר כך, אני והוא נשב לראות ביוטיוב את הסרט שלנו, ורדינון בדרך אל החלום. זה סרט ממש מצחיק שלי ושל חבובי בקרקס. אם גם אתם עוד לא ראיתם את הסרט, אני ממש ממש ממליץ לכם לראות אותו. חפשו את הסרט ורדינון בדרך אל החלום. אני רוצה ללמד אתכם להכין ארוחה שמורכבת מהמון המון המון דברים טריים, בריאים ומאוד מאוד מאוד טעימים. הארוחה שלנו היא זמן איכות לכל המשפחה. מכינים אותה ביחד ואוכלים אותה ביחד. מוכנים להתחיל? תכירו את קפטן בובי. ניקח פרוסת לחם ונחתוך לחצי. את הלחם שלי אני אוהב בצבע חום. זה נקרא לחם מקמח מלא. הוא הרבה יותר טוב לגוף שלנו. הוא גם הרבה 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 יותר טעים. נקרוץ עיגולים מגבינה צהובה ונחצה זית שחור לחצי. נגרד גזר בעזרת פומפיה וניקח פרוסת גמבה אדומה וגדולה. בואו נתחיל להרכיב את המנה. ממש גיבור על אמיתי שאף בשמיים. קפטן בובי נלחם בשודדים. לוקחים פרוסת לחם וחותכים לעיגול. בעזרת גמבה אדומה נכין את המטפחת שעל הראש של השודד. ממש כך, ואל תשכחו גם לחתוך פה. נפרוס מלפפון לפרוסות, נחצה זית שחור לחצי ונמרח את פרוסת הלחם בגבינה לבנה וטעימה. ובואו נתחיל להרכיב את המנה. וגם דגל שודדים מגבינה צהובה וזיתים שחורים. בעזרת חותכני צורות אפשר גם להכין טיל מירקות. בכל יום אני אוכל ירק ופרי. ורדינון, אני קצת התאכזבתי שלא הלכנו לראות את הסרט קפטן בובי, אבל ממש כיף לי לראות איתך את הסרט שלנו. חבובי, חבובי, הנה הקטע שאני פוגש אותך בפעם הראשונה. למה זה לא זז? מה? זה נורא כבד. זה לא זז. חייב להיות לזה פתרון. טוב. היי, שלום. מה שלומך ואיזה כיף לפגוש אותך. מה אני מדבר אליו? חבובי, מה אתה עושה? אני רוצה להעביר לקטע של בומבה מלח. אוף! בתוך העוגה הזאת יש סוכריות קופצות. אני כל כך אוהב סוכריות קופצות. המון סוכריות קופצות. המון סוכריות קופצות? המון. גברת בומבה מלח,
את צודקת, המון סוכריות קופצות, העוגה הזאת ממש ממש קופצת! עכשיו את נראית. גם אתם מוזמנים לצפות בסרט שלנו, קוראים לו ורדינון בדרך אל החלום. איזה כל כך מצחיק. חברים שלי, אני ממש אשמח לפגוש אתכם בהופעות שלי, בימי הולדת ממש מצחיקים שאני עושה, ובסרטים הבאים. אז אל תשכחו להיכנס לאתר שלי, לחצו עכשיו על הכפתור. השם שלי